נדב הבן זונה. כוסימה שלך שרמוטה. מי ממש חשרת, יא בן זונה, סרטן המסטלה, לך קו השיתוק. תחלה בסרטן, סטופ, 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 תראה אותך, סטופ, רגע, תירגעו, חברים, תירגעו. עומר שרון. ברוך השם, אני חושב שהתחלנו פה ברגל שמאל כולם. טוב, אני רוצה התחלה חדשה. אוקיי. מה העניינים? אחי, מה אומר? בסדר, סליחה, לא יודע מה קרה לי, שמע. טוב, יאללה, נעשה קומפטטיב פולטים ישראלים. אנחנו 3. תודה רבה לעזרה חברים. יואו. איך סווידו יא בת זונה תקבלי סרטן. תעלה? אתה יודע מה? אני אקח אותה, אני אזרוק אותה מהמפה. יש לה שיפט, אתה יכול לחזור לך. תחזור לטליבנית, תחזור הבת זונה. אוי, הצילו. נו באמת. יואו, הוא חזק. אני ראיתי. מה זה? פצצות כל פעם מנחיתים. לא הבנתי. עד שלא תחליף, איזה זונה. היא פה איתי, אני מלמד אותה רגע לקח. גוד בוי. ביי ביי. טאטה. שם אותה ל-F. תפיל! אומייגאד! יואו, איזה מכונת ערב. יואו! עשית עכשיו איזה טריפל, לא? כן. בת זונה. וואי, זה המטורף. לא, הצלחתי לא למות. אני לא הצלחתי. תמותי. איזה בן זונה. הג'ינג'ית הזאת. איזה בצונה. נוראי נהרג. יא בן זונה, אתה בא איתי. תפיל, תמות, יא בן. תעזוב אותם, קח אותי. תמותי עשתה. רגלה. ביי ביי. כן. רגע, חכה. חכה, צריך לחכות. תהרוג את התימניה, בת זונה הזאתי. תמשיך, תברח, אבל... רגע, אוקיי, בוא לבוא. אני מוכן. רגע. תנו להם קצת לצאת מהספאם, אנחנו רוצה להיות המיין קרקטר. רגע. יאללה נחמן, גו! בן זונה, רגע, אני מחיה אותך. נייס. הכל טוב, זהו, המיין קרקטר יעשה את זה בלי אותי. אני מחיה אותך. נייס, אומייגאד. אאו. אני מחיה אותך, נחמן, אני מחיה. אומייגאד. לא רצינו. איפה? היינו פה. אני אדאג לטנק. אין טנק. עברו אותי. עשינו עברו הסקאפ. אותי אבל הרגתי את דומינה. הרגתי. איזה ג'ונו. אין בעיה אחי. זל. יש לי עוד. גם לי יש. לא! מת.
מתי גם. יואו. טריפל קיל. מת. מי הורג אותי? נורי. קיל. אופס. זה לא טוב, מרסיקו. אני שומעת יריות, ואני לא רואה מאיפה זה מגיע. יורד, תסקטה! מה נודר? אתה חי. חי? כן. חי? כן. אני נשרף. אני גם. בת זונה. זה מה שאת וואי, עושה? זה מה שאת עושה? למה? זה מה שאת אני עושה? בעדי. אל תגיעי בעדי. יש איזה 15 רגע, למה בכל משחק חייב להיות חתול, אני לא מבין. בראבו. שונאת את החתול הזה, אני שונאת אותו, אני שונאת. רק אתה לא מציית לי, הבן זונה. מה עשית? הוא לא ציית לי. וואי, איזה קרינג'. איזה פאקינג קרינג'. תראה, הפלת אותו כאילו? הוא נפל לבד בגללי. גוד דוג. פרק חזק, גם לא תגיד. די, תעזוב אותי! די! אני רק על המרסי. שלהם? כן. כל הכבוד. הרגתי. הפיל אותו לאולפן. אחרי שהם יצאו ואז תפילו אותם. כן, תעשה ישר שיפט ואז תלחץ F, סבבה? תדחוף אותם. רגע. עכשיו. שיפט. וואו, נחמן, אתה פשוט... תעלה. רק קצת. אימא'לה. יש להם בול. רגע. אני בוא לקח אותי מהר. בא. וואי, יש להם לא, בול. עשיב את הרעיון גרוע, היינו צריכים לחכות, תקשיב לנו, פעם הבאה נעשה את זה, אבל אנחנו צריכים לקרוא שהם יצאו מהמחנה. מה קורה פה? לא, מה קורה פה? רגע. וואי, זה היה תחילת המשחק הכי גרועה שהייתה אי פעם. למה ככה? לא היה את נחמן. אני מסתכלת שמאלה, מסתכלת ימינה, אין אף אחד. מה? וואי, מה הולך פה? כן, זה מה שאני אומרת. וואי, אהבת אותה תרים בשתי אותי. כפות. בוא, נרדוף אחרי ההוגן. זה, עכשיו אנחנו בוא. פשוט איך מצובב את העכבר שלך 360, כאילו, תשים 16,000 DPI, סבבה? קמתי, תרסה. באמת אני הכי מודיפה שאני יכול. רגע, הם בפוינט, בול פה. אימא'לה, כמה? הוא פה. אני לא רואה, אני לא משחק, אני מבחינתי אתה גיימר פה, אני רק אוקיי, מסתכל כבר. אוקיי, אתה המאסקוט שלי. יאללה, פה. יופי, אתה עושה עבודה. כן. יותר מהר. קדימה, אתה עושה. לראות אותו מפה. לסגת, נחמן, לא, נשמע ניסים. פה, זה אף תורה, אתה עושה את המדהים. טוב 10 גיימפלייז, אני לא, אם אני לא עליך, כאילו אני לא יכול לשחק. ככה אולימפיאי. one. Nice, הוא גם. go! היא גם one. באמת לקחת את השמן הזה. מה, הם הגיעו לנקודה? אני ביי.
וואו, הרגתי 2. מה עושים כאילו במצב כזה? מה לקחת? יאללה Personne בוא. n'échappe à mon regard. אני בא. זה... וואי, אני דוהרת בחושך הזה, זה פשוט